אז אנחנו היום נטעם שלושה דברים. אנחנו משיקים את הסירות שלי, הסירות עוגנות ביהוד. ואם אתם חושבים שזה לא נכון, אז אני אפנה אתכם לראש העיר הקודם של יהוד, שקרא לשכונה פה לוגנו ביהוד, והוא אמר שזה שאין פה אגם זה שולי. אז לכן הסירות יכולות לעגון ביהוד. סירה ויבו, 2009, זה הבציר הכי טוב שהיה לי. חבר'ה, נמאס לי, אני עושה יין טוב. אני עושה יין ב-2009. ואז אני פותחת אותו ב-2014, אחרי שהוא היה שנתיים בחבית ועוד שלוש בבקבוק, ואני מגלה שיש לו TCA, והרשה לי להתעצבן. אני יודעת שצוחקים עליי מאחורי גבי על זה שאני עושה בציר 2008 ומוכרת אותו ב-2013 או 2014, ומה השטויות האלה. אז לא, אז אני מאמינה בזה, ואני אומרת לכם שעם זה אנחנו ננצח. ויבו סירה. ביין הזה יש 90% ענבי סירה ו-10% ענבי קברנה סוביניון. הכרם הוא מהגליל העליון, מכרם בן זמרה. בתוך הכרם של כרם בן זמרה הוא במקום הכי גבוה, הוא על יד מגדל המים. איפה שמתחילים לבצור זה משהו כמו 840 מטר, וכשמגיעים למדרון למטה זה מגיע ל-780. אני כתבתי פה שזה 15 חודשים, אבל אני יכולה להגיד לכם בוודאות שזה לפחות מעל 18 חודשים בחבית. כל החביות צרפתיות, לחיים. ככל שתתאמו יותר מהר, תתרשמו, תאהבו, תאריכו. אני הוזמנתי לעיר באיטליה, ליד ורונה, שקוראים אותה סואבה, ושם קיבלתי תואר אצולה איטלקי בגלל פעולותיי למען נשים ויין. גם נטלי וגם קרן, ששתיהן אומרות לי כל הזמן, נשים שותות יין, החברות שלי שותות יין, אנחנו שבועות בבא, אנחנו רואות ששותות יין. אני לעומת זאת יושבת ביקב, העיקרה ה-very low tech, ומגיע זכר ונקבה, בעל ואשתו, חבר וחברתו, גבר ואישה, וב-90% מהמקרים, אני לא מגזימה כשאני אומרת 90%, הגבר אומר, אני רוצה לטעום מה שזה לא יהיה, קברנה, מרלו, סדרת ויבו, סדרת סולו, פרימו. האישה אומרת, לא, לא, לא בשבילי, אני לא שותה יין. הן לא אוהבות יין, הן לא מבינות למה יין זה חשוב, אבל אם הן לא רוצות אוסטופורוזיס, סרטן השחלות, סרטן השד, שתשתנה יין. אם הן רוצות להפוך להיות מנכ"ליות של חברת אמדוקס, וואטסאפ, להחליף את צוקרברג, שתתחלנה לשתות יין, כי אי אפשר לעשות עסקים בעולם ולא לדבר על יין. אי אפשר לעשות אינטראקציות עם תאגידים בינלאומיים ולא לדבר על יין. זאת אומרת, אתן רוצות להתקדם בחיים, זה שאתן משכילות ויש לכם תארים אקדמיים, לא מספיק. יין זה אחד הנושאים הכי חשובים שמקדמים עסקים. לדבר על יין, להבין ביין, למזוג יין, להיות זאת שמזמינה את היין במסעדה, שמתאים לאוכל שמזמינים האנשים האחרים. זה עוד נושא אחד שכשאת טובה בו, את תהיי טובה בלקדם את עצמך. 2009, הבציר הכי טוב שלי. מה עשה אותו לכזה? בגליל, בסביבות אמצע ספטמבר, הייתה תחזית שהולך להיות גשם זלעפות. רוב הגברים היננים חבריי, שיש להם קרמים בגליל העליון, החליטו להקדים את הבציר של 2009 משום הגשם שהולך לבוא, ובצרו קודם, ולדעתי קצת הרסו את איכות היין. ועד ה-28 לאוקטובר שאני בצרתי, אפילו הגשם כבר לא ידע שהוא קוראים לו גשם. לא קרה כלום, היין פשוט השתבח בצורה בלתי רגילה. אנחנו חוזרים עכשיו ליין סולו סירה. זה שוב, 90% ענבי סירה, 10% ענבי קברנה. סולו סירה?
הסירה הזה יצא השנה, ב-2009, כל כך מדהים, שהוויבו הוא בדרגה של גרנד קרו, והסולו זה באמת סוג אחר של יין, עם הרבה יותר קומפלקסיטי, עם הרבה יותר מורכבות. למה? אני לא יודעת. אני תואמת אחרי שנה את אותם יינות, וחלקם אני אומרת, טוב, עוד זמן קצר הם עוברים לביקבוק, כי הם נתנו מספיק החביות. ואת החביות שאני משאירה, הן הופכות להיות אחר כך סולו, כי אחרי שנתיים בערך אני מוציאה אותם. ומה שיש לו עוד זמן, הוא הופך להיות פרימו. אותם ענבים, אותו בסיס, הם כולם תוססים במיכלים שאתם רואים פה בכניסה אליכם, אין מיכלים בלתם. הבציר הוא אותו בציר, הם מגיעים באותם דולבים. השלב שהילד מתפתח ומתחיל להראות מהיכן הוא יודע מה טוב לו, הוא בשלב החבית. בדיקנטר הוא היה שעה וחצי בערך. בין 75 ל-79 שקלים ויבו. ‫170 שקלים, הוא גם היה ‫מעל 3 שנים בחבית עץ צרפת. ‫ליין קוראים פרימו, ‫הוא שנת 2009, והוא סירה, ‫וזה יין הדגל. ‫אף יין שלי לא מסונן, אף אחד, ‫והתכנו משקעים, ‫ואני כותבת את זה על התווית. ‫ואני רוצה שתמצאו את המשקעים ‫ותקללו אותי ותיהנו מזה, ‫כי זה מוסיף לכם בריאות, ‫גם לכם, גם ליין, ‫וגם לאיכות היין. אתם היום עושים בדיוק מה שעושים יצרני היין בכל העולם, מאז ומעולם. יש לנו שלושה זנים, קברנה סוביניון מכרם בן זמרה, שנת 2011, 26 חודשים בחבית. הוצא לפני בין חצי שעה לשלושת רבעי מהחבית היין. דגם ב' זה סירה, מאותה שנה, מאותו אזור, וחביות צרפתיות אותו זמן. זאת אומרת, חביות צרפתיות, 26 חודשים בחבית, 2011. התינוק, הילד, 2011 אומנם, פטי סירה, מכרם מצפה רמון, שזה הכרם הכי מדהים בעולם, והאזור הכי מדהים בעולם. אבל כשאני מגיעה למצפה רמון, ואני נכנסת לתוך הכרם, ואני יושבת שם, ואתם יודעים, הכל מסביב צהוב הרים, ובאמצע, מאזור יוני, שהכל כבר, זה עוד לא מוכן, זה עוד לא, זה בשל, אבל ירוק, וכבר יש צ'ופצ'יקים, הענבים כבר חיים, זה אורגזמטרון מהלך. זה פשוט חוויה שלא תאומן. ידוע שהשורשים של הענבים הם השורשים הכי עמוקים בכל הצמחים, בכל ה... זה לוקח זמן, רק שיגיעו לשם. אז אני נמצאת במקום שמתחתיו יש מי תהום, ולא מאוד מאוד עמוקים. הנבטים, by the way, עשו שם חקלאות. לפני 8,000 שנה עשו שם חקלאות. מה שאנחנו הולכים לעשות, הרוב יהיה קברנה. פשוט יש לי יותר קברנה, וזה נתון, זה הקברנה סוביניון. הוא יהיה הבסיס, הוא יהיה בערך 85%. מתוך היכרות שלי עם היין, היין הזה יחזיק 5-10 שנים בלי שום בעיה. הפקק לא, היין כן. אני כל כך כועסת על הפקקים, אין לכם מושג. אני נותנת לכם 85% קברנה. מספיק. 10% סירה ו5% בטי סירה. עכשיו תחליטו, נראה לכם.